התורה אומרת לנו, בחודש השביעי, באחד לחודש, מקרא קודש יהיה לכם, יום תרועה יהיה לכם. לפעמים אתה מתפלל בפה, לפעמים אתה מתפלל ומכל הלב מבקש. השופר, דווקא הקול הפשוט שלו, הקול הכל כך חלק, לפעמים הוא ביטוי של הלב, בלי מילים. לפעמים אנחנו יודעים שאין דבר צועק יותר מן הדממה, וזהו קולו של השופר שהוא משמיע בלי מילים כל כך הרבה. השופר הוא כלי מאוד פשוט, הוא אפילו לא כלי נגינה, הוא כלי חלול, כלי שעשו מקרן של בהמה כשרה. אין בו שום יומרות, הצליל שלו הוא צליל מאוד בסיסי, צליל של הבריאה. יש שלוש סוגים של תקיעות שופר, יש תקיעה, שברים ותרועה. תקיעה זה צליל פשוט, טהור, שלם, שמחבר אותנו אל השורש ההוויה שלנו. צליל שפשוט מפלח את הלב, פותח את השמיים. השברים מסמל את החיים שלנו פה בעולם הזה, רצופים במשברים, בשברים מקוטעים, שאנחנו מחפשים את הקשר והחיבור בין האירועים. התרועה היא בעצם שילוב של התקיעה והשברים ביחד, היא בעצם הזעקה הסופית שמתחילה בשברים, במשברים שלנו, היא ריסוק של הכל בצעקה לשמיים. התקיעות מסתיימות בתקיעה גדולה, שהיא בעצם מסכמת את הכל. מתחילים בתקיעה, מסיימים בתקיעה, המחזוריות של החיים, מעגל החיים. יש לנו רכב, לפעם בשנה אנחנו לוקחים אותו לטסט. יש לנו גוף שאחת לזמן מקבלים תזכורת, תעשה בדיקה, תראה שהכל בסדר. יש לנו נשמה, שאחת לשנה אנחנו בודקים מה איתה, מה עשינו איתה. עשינו משהו השנה לטובה או אולי פחות. זהו היום הראשון בשנה. וביום הראשון בשנה, מהי המצווה? לשמוע. המצווה שמוטלת עלינו היא לשבת או לעמוד ופשוט להקשיב. לא כל כך ישראלי הדבר הזה, אבל זה טוב שנדע להקשיב, שנדע להאזין. אז בואו נתחיל את השנה, כולנו ביחד, בבית הכנסת, עם שמיעת קול השופר.